אהלן חברים, אני החלטתי שבגלל שאני מקבל המון שאלות בקשר להגדרות של סאונד, להראות איזה וידאו קצר. האיכות תהיה סבבה, לא מעבר, בגלל שאני מצלם את זה מהפלאפון. אין לי כרגע מצלמה עם חצובה שתעזור לי. נתחיל רק מלפרגן לאבי על הסקין שלו. הסקין הזה אצלי בחדר מותקן, מעולה, אני מת עליו. מאוד פשוט. אני רק אעביר את המראה למראה הסטנדרטי של קודי, כדי שיהיה קל יותר להבין. טוב, מה שקורה זה ככה. אני כרגע נמצא על ההגדרה המקורית. אני אפעיל סתם איזה משהו כדי שתראו מה קורה שאני שם כל דבר, לא משנה מה, איך מופיע הסאונד ברסיבר. רגע. טוב, שנייה, נבחר משהו אחר. משום מה אני לא רואה תמונה. אוקיי. שאני עכשיו שם משהו, לא משנה מה, הרסיבר מיד יזהה את זה בתור לוג'יק 7. אוקיי? לוג'יק 7 זה מה שהוא מראה, זה הסאונד המקורי כאשר אנחנו נמצאים בהגדרה המקורית. עכשיו אנחנו נצא החוצה ונשנה את זה לאיך שאני מגדיר את הסאונד, ואז אתם תראו שהמערכת מזהה את זה ישר בתור דיגיטל, וזה לא משנה מה אני שומע, מה אני רואה וכל דבר אחר. אוקיי, אז קודם כל אנחנו הולכים לפלט שמה בהגדרות של מערכת. אני מחובר ישירות לפיליפס, לטלוויזיה פיליפס שלי, אז פה אני אראה את ההגדרות של הפיליפס גם. מי שמחובר ישירות לרסיבר יראה גם את הרסיבר שלו פה. בהתחלה זה מופיע על דיפולט. אני משנה את זה לדיירקט סאונד של הפיליפס שלי. בזה, בהגדרות השניות שרשום 2.0, בניגוד למה שרוב האנשים חושבים, לא משנים את זה. אין מה לשנות את זה, לא צריך לשנות את זה, זה בסדר גמור כמו שזה. אוקיי? מופיע על 2, זה בסדר גמור כמו שזה. אני יורד למטה לסטריאו אפמיקס ואני מסמן אותו. אצלי אני תמיד מכבה את הנגן צליל ממשק, זה כמובן כל אחד מה שהוא אוהב, אני לא אוהב שהוא מתקתק לי כשאני זז. עכשיו, אני פה מאפשר כמובן את הפסטרו, ופה בהתקן של פסטרו, שוב יש לי כאן את הפיליפס או דיירקט סאונד. פה אני בוחר דווקא את האופציה השנייה של הפיליפס, לא את הדיירקט סאונד, את האופציה השנייה שרשום WASAPI, אותו אני בוחר. ואז אני יורד למטה ואני אומר לו שהרסיבר שלי תומך גם ב-AC3, גם ב-DTS, גם ב-True HD וכמובן ב-DTS HD. כל אחד כמובן יש לו את הרסיבר שלו, אבל זה מה שאני מגדיר אצלי. ואז אני חוזר חזרה החוצה, אני אלך חזרה שוב לטלוויזיה, רק כדי שתראו מה קורה עכשיו. אני אפעיל את הטלוויזיה, והרסיבר שלי מזהה את זה בתור דולבי דיגיטל. עכשיו זה כמובן נכון לכל דבר שתראו. בואו נראה סתם דוגמה. נלך לוידאו, להרחבות וידאו לצורך העניין. נבחר את... בואו נראה. ניקח את אקסודוס כדי להעלות איזושהי סדרה. סדרות. נלך על דירוג גבוה סתם בשביל הבחירה. יפה. ראשון קפץ משחקי הכס, שיהיה משחקי הכס, לא באמת משנה לנו. מי שלא ראה את עונה שישית, אז עדיף שלא יסתכל מה שעכשיו בחרתי.
אוקיי, אני אבחר נגיד את זה. כמו שאתם רואים אני משתמש ברילד היבריד. מאוד ממליץ לכולם, כל מי שחשב, שאל, התעניין, ממליץ מאוד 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 לעשות את זה. הפרק מתחיל לרוץ. תסתכלו פה למטה, דולבי דיגיטל, ברסיבר, דולבי דיגיטל. אוקיי? הנה, אני אתן טיפה ווליום גם. לצערי אתם לא יכולים לשמוע את הווליום, אני מחובר פה עם מערכת רמקולים של מורל, עם סאב של מורל כמובן. הנה אני ארוץ טיפה קדימה, רק בשביל שתראו גם כמה מהר זה טוען שזה ברילד היבריד. האיכות סאונד כמובן טובה מאוד. התרגום כמו שאתם רואים הוא לא בקצב, אבל זה לא העניין, אנחנו עכשיו רצינו רק כדי שתראו שהכל עובד כמו שצריך. אפילו שהשארתי את זה על 2.0, כמובן שפה מופיע 5.1. אוקיי חברים, אני מקווה שזה עונה פחות או יותר. אם יש למישהו שאלה, אני אשמח לענות. להתראות ויום טוב.